עוד כף א'. ואל יסור לבך אחר דעת הפילוסופים האומרים שעצם מהותה של הנפש היא חומר שכלי. והווייתה באה רק מכוח המושכלות שמשכלת, שמהן מתגדלת והן כל הווייתה. ועניין השארת הנפש אחר פטירת הגוף תלוי לגמרי בשיעור שכליות ומושכלות שקיבלה. אז מה אמרו לפילוסופים? רק עוד משפט אחד. עד שבהיעדר לה המושכלות אין כלל על מה שתחול השארת הנפש. לדעת הפילוסופים הנפש היא התהוות המושכלות ולא משהו שהוא בריאה מלמעלה. מבחינתנו כלי הנפש הוא בריאה מלמעלה, המושכלות זה רק התהוות של התלבשות האור בכלי הקיים. אומנם הנשמה היא דבר שניתן לנו מלמעלה ככלי, כרצון, שהאור שבו נלקח כדי שהיא תוכל לעשות פעולה מצד עצמה, שנראה בהמשך מה הפעולה. האלם ניתן לה כדי שהיא תוכל להוות את עצמה מחדש. אבל לא כדעת הפילוסופים שהעצם שלה נובע מפעולת האדם. לא כך. לכן, לדעתם, אם אין מושכלות, אין נפש. ולכן הפילוסופים שם תפסו את עצמם בעלי שכלים ואת המון העם לא בעלי נפשות. אלא רק אותם בעלי שכלים, שהשכל עצמו הוא הנשמה אצלם. ובין שכל אין נשמה. ולא כך. לא שכל אלא מושכלות. אין זה דעת תורה. גם אינו מקובל כלל על הלב. מה זה על הלב? על האמונה הבסיסית הקיימת בלב האדם. וכל חי שניסה פעם לקנות שכל, יודע ומרגיש שהשכל הוא קניין ואינו עצם הקונה. זאת אומרת, יש פה איזשהו עומק מחשבתי שצריך קצת לתפוס אותו. אם למשל אני חושב עכשיו ואני מנסה להבין דבר מתוך דבר, אם יש לי 4 מטבעות ביד ואני מראה לכם, הנה יש לי 4 ואני עוזב את היד, מוריד 2, שואל אתכם כמה יש לי ביד? 2 מטבעות. משהו שזה שיש לי 2 מטבעות ביד זה שכל, אבל השכל הזה שיש לי 2 מטבעות זה משהו שקניתי, וזה עצמו לא עצם, אלא זה משהו שנקנה בתוך משהו שיש כבר בתוכי. אבל כל בעלי מבין זה. ולא לומר שההשכלה היא העצם, אלא ההשכלה היא אור שמתלבש בתוך משהו שכבר קיים. השאלה אם אתה קיים או שאתה מהווה את הקיום שלך. האם אתה יצור בריאי, האם הטבע יוצר את עצמו, או שהטבע נוצר על ידי המציאות המתניידת. מבחינת הפילוסופים הטבע מתהווה כל הזמן והוא יוצר את עצמו, כמו דרוויניזם. מבחינתנו לא כך. מבחינתנו הטבע כבר גמור, הטבע כבר עשוי, רק יש לנו תנועה בתוך המסגרת של הטבע. יש לנו גבול ברור מאוד שבתוכו אנחנו נעים. התנועה היא בתוך מסגרת של אמונה. השאלה אם הכל שכל, שזה דעת הפילוסופים, היות והכל שכל, אז השכל מעבד את עצמו, והתוצאה שנובעת מהסיבה היא הבריאה, רק בצורה של יצירה, שזה דעת הפילוסופים, או להבדיל,
שהבריאה היא יש מאין. וזה נקודה המכרעת. אם היא יש מאין, אני לא צריך ששכל יהווה אותה. אני לא צריך שסיבה ותוצאה יהווה את המציאות. אלא מה שמהווה את המציאות, זה זה שהבורא ברא את המציאות. יש מאין. וזה יסוד אמוני ראשוני שיש ביהדות, שם בפילוסופים. שם מבחינת הפילוסופים, הכל שכל. רק ממה מתחיל השכל הזה, זה אין להם תשובה. כל בעל לב לא יכול להסכים שזה לא קיים לפני מציאות היצירה. מה הם מתחילים? מה היה? את המפץ הגדול? ומה התחיל המפץ הגדול? מה התחיל את ההתחלה? חייב להיות שההתחלה של היצירה, של סיבה ותוצאה, כמו שמביא לנו בקוף ע"ב, בתשובה שלמדנו של חלק ב', שהאינסוף הוא הנקודה הראשונה שמתחילה את היצירה, היה צריך להיות משהו לפני כן, שזה עצמותו, שברא את הנקודה הראשונית שממנה התחילה יש מאין, שממנה סליחה התחילה יש מיש, אבל היא עצמה יש מאין. היא בתוך מסגרת של בריאה. זה הם לא מקבלים. הנשמה היא בריאה, היא לא יצירה. האור המתקבל בה הוא יצירה. המושכלות, לכן, הן קניין ולא עצם. היצירה היא קניין ולא עצם. היצירה היא בתוך חומר שבא בצורה של בריאה. זו נקודה עמוקה, צריך לחשוב אותה, אבל היא יסודית מאוד בכל אמנת היהדות. אלא כמבואר, שאלות בסוף. אלא כמבואר, שכל חומר של הבריאה המחודשת הן חומר של העצמים הרוחניים והן חומר העצמים הגשמיים, אינו לא פחות ולא יותר מבחינת רצון לקבל. אז מה החומר? רצון לקבל. לא יצירה, לא אור, לא התאבות של אור, אלא רצון לקבל. יש מאין. ואף על פי שאמרנו שהנפש היא כולה רצון להשפיע, הוא רק מכוח תיקונים של לבוש אור חוזר, המקובל המעולמות העליונים, שמשם בא אליהם. שעניין לבוש הזה מבואר היטב בפתיחה לחומת הקבלה, באות י"ד, לדבר כ"ז י"ט, כפי המשל שמביא שם עם האורח. אז צריך לראות. החומר הבסיסי הוא רצון לקבל. הרצון לקבל הזה בנוי משני סוגי חומרים. רצון להשפיע ורצון לקבל, שבתוך הרצון לקבל. שני סוגי חומרים. דהיינו, מקום שיש הרגש של הרצון לקבל ומקום שאין הרגש של הרצון לקבל, אז המקום שאין הרגש של הרצון לקבל, אני קורא לו עדיין רצון להשפיע. שעוד לא התהווה בו הרצון לקבל. עוד לא התהווה המודעות שאני רוצה לקבל. לא אני קורא סוג של רצון להשפיע. בתוך החומר יש צורות. כמו שלקחתי זכוכית ויכולתי לעשות ממנה כל מיני צורות. יש שני סוגי צורות במציאות. צורות על החומר. צורה של רצון להשפיע וצורה של רצון לקבל. אז הנשמה ככלל היא רצון לקבל. רק אפשר לתת לה צורה של רצון להשפיע, הכוונה של צורה של כוונה של רצון להשפיע. וזה רק מתיקונים, כמו שאומר לנו. אומנם, עצם מהותה של הנפש, דהיינו עצם החומר שלה, היא גם כן רצון לקבל. עיין שם ותבין. וכל ההבחן, הניתן לנו להבחין בין עצם לעצם, אינו נבחן משום זה, רק ברצונו מלבד. כי הרצון שבכל מהות, שזה התחלת הכל, מוליד לו צרכים. והצרכים, שזה הכרת הקיום, מולידים לו מחשבות
להשכלות בשום כזה, כדי להשיג את הצרכים המים. דהיינו, הכרת הרצון היא מולידה את הצרכים למלא את הקיום הזה. אז כל המושכלות הן רק מילוי הקיום ולא הקיום עצמו. אז לא אני חושב משמע אני קיים, אלא אני קיים. אני קיים משמע אני קיים. הקיום לא תלוי אם אני חושב או לא חושב. מה, בן אדם שלא חושב שהוא בחוסר הכרה, הוא לא קיים? זה סוד פילוסופי שלא מוכן לקבל בריאה, יש מאין. כאילו הבריאה זה רק מילוי הצרכים, שהמושכלות זה רק אחד מצורות המילוי של השכל. יש דברים אחרים באדם, לא רק שכל, קצת יותר נמוכים. אני אוכל גם משמע אני קיים, אני נהנה משמע אני קיים, אני יוצר אינטואיציה משמע אני קיים, אני מדמיין משמע אני קיים. לכאורה ככה הייתי צריך לומר, ולא ככה. אני קיים, משמע אני קיים. איך אני יודע שאני קיים? אין שכל בזה. אין שכל, רק בעלב. מה זה בעלב? בעל אמונה. יכול להגיד, אני קיים. הקיום שלי לא תלוי בשכל כזה או שכל אחר. הקיום שלי קיים בעצם עצמו. אני אפילו לא יודע איך להגיד את זה בשכל. אני קיים, משמע אני קיים. ואם מישהו יבוא יוכר עליכם שאתם לא קיימים, מי הוא התופס שהוא לא קיים? משהו צריך לתפוס שהוא לא קיים. הקיום קיים, אבל לא כמו שאומרים הפילוסופים היותר מאוחרים, הקיום קיים והאין איננו, אלא הקיום קיים והאין גם קיים. שני סוגי קיומים, קיום לא מובן, שהוא היש האלוקי, וקיום שהוא מובן לנו, שהוא נתפס בצורה אמונית. והאמונה יותר חזקה מכל שכל, וכל מסגרת השכל לכן הוא בתוך מסגרת האמונית. זה אומר שהצרכים מולידים לו מחשבות והשכלות בשיעור כזה, כדי להשיג את הצרכים האלה, שהרצון לקבל מחייב אותם. דהיינו, האמונה מחייבת שימוש בשכל כדי לאושש את האמונה. או למשל הרב, הרב קיים. אני לא צריך להבין שהוא קיים, הוא קיים. רק מה, עכשיו אני צריך לתת אוכל. זה שאני אוכל, זה לא משמע שאני רעב. אלא מה שאני רעב, אני רעב. מה שאני אוכל זה לקיים את הרב. מה שאני משכיל זה לקיים את האמונה, לקיים את השכל, שהקיום שלו הוא מעצמו, לא בגלל שאני חושב. חושב שרצונות בני אדם שונים משמריהו, כן צרכיהם ומחשבותיהם והשכלתם שונים זה מזה. אז לא בזה שהם משכילים באופן שונה, הם שונים זה מזה, אלא בזה שהרצונות שלהם שונים זה מזה, לכן הם שונים זה מזה. והביטוי של השוני הוא שהם משכילים בצורה שונה. זה שאחד אוכל אבטיח ואחד אוכל גויאבה, זה לא אומר שזה מה שעושה אותם לאנשים שונים, אלא זה שאחד יש לו רצון לגויאבה ואחד יש לו רצון לאבטיח, זה מה שעושה אותם שונים זה מזה. רק ההתבטאות של השוני היא בזה שאחד אוכל אבטיח ואחד אוכל גויאבה. למשל, אותם שהרצון לקבל שבהם מוגבל ותאבות בהמיות בלבד, הרי צרכיהם ומחשבותיהם והשכלתם רק בכדי למלא את הרצון הזה בכל מילואו הבהמי. אז כמו שלמדנו, תראו כמה הכלל הזה שאני אגיד עכשיו
תופס בכל כך הרבה מקומות. כמה הוא יסודי? מה הכלל? כל פרט כפוף לכלל בו הוא נמצא. השכל, בתור מסגרת של תאוות בהמיות, הוא כפוף לתאוות הבהמיות. לכן כל מי שיש לו תאווה בהמית, כל השכל, ויהיה גדול כמה שיהיה, פועל בתוך המסגרת של התאוות הבהמיות. משהו שכל מה שהוא יחשוב זה איך למלא את התאווה הבהמית שלו. או מי שרוצה שלטון, כמה שכל שיהיה לו, כל השכל שהוא יפעיל הוא בשביל לקנות שלטון. יש מי שאוהב מושכלות, יש מי שאוהב ריגושים, יש מי תאוות, יש מי כבוד, יש מי חומריות. כל אחד מונח בנקודת רצון אחרת, וכל האיברים האחרים עובדים בשביל נקודת הרצון הזה. כולל השכל. ואף על פי שמשתמשים בשכל ודעת כאדם, כולל הבהמות ממש, יכול להיות אריה שחושב איך לטרוף את הטרף. בכל מקום, דיו לעבד להיות כרבו. דהיינו, דיו לאמצעי להיות, דיו לאמצעי לשמש את המטרה. והוא כשכל בהמי. להיות השכל משועבד ומשמש לרצון הבהמי. שהשכל הופך להיות עבד לבהמתיות שבו. ואותם שהרצון לקבל שלהם מתגבר בעיקר בתאוות אנושיות. שזה מבחינה הבן. כגון כבוד ושליטה על אחרים שאינם מצויים במין הבהמה. הרי כל עיקר צרכיהם הוא מחשבותיהם והשכלותיהם רק בכדי למלות להם הרצון ההוא בכל מילואו האפשרי. ואותם שהרצון לקבל שלהם מתגבר בעיקר לקבל מושכלות, הרי כל עיקר צרכיהם הוא מחשבותיהם והשכלותיהם למלות להם הרצון הזה בכל מילואו. אז אומר לנו, עיקר הסעיף הזה כפלת מדבר על כך שעצם האדם, עצם הנפש זה רצון. וכל השאר זה מילוי לרצון, או תנועה למילוי הרצון. ולא כדעת הפילוסופים, שהתנועה עצמה היא הרצון. שהתנועה עצמה היא הנפש. התנועה היא לא הנפש. התנועה היא רק פעולה למלות את הנפש. שההבדל הזה הוא עושה הבדל עצום בין אמונה לחוסר אמונה. לא שזה יעזור לדעת הפילוסופים, המציאות נמצאת. האמונה קיימת, גם מה שהם אומרים קיים בתוך מסגרת של אמונה. רק השאלה אם מוכנים לקבל את זה או לא מוכנים לקבל את זה. אם לא מוכנים לקבל, אז המציאות אחריה אותנו לקבל. אם יהיה מוכנים לקבל, זה נקרא ללכת בדרך תורה. כל העריכות שלו פה הייתה, הראה לנו פה ג' סוגים של רצונות שהן תאוות, תאוות אנושיות כל כבוד בממשלה, וכן מושכלות, שזה שלוש בחינות של רצונות שיראה לנו, רק כדי להראות לנו סוגים שונים של נשמות, שלושה סוגים של רצונות, שהמילואים שלהם יבואו באופן שונה, היו עוד הם רצונות שונים. אבל לא עוד פעם דרך השגת המילוי עושה אותם לשונים, אלא העצב שלהם עושה אותם לשונים, והמילוי רק מגלה את סוג הרצון, ולא הוא סוג הרצון עצמו. אם הבריאה היא הרצון, אז אולי המשפט הנכון להגיד זה אני רוצה משמע אני קיים. כן, אז הוא אומר אני רוצה משמע אני קיים. ומי אמר לך שאתה רוצה? ואם אני לא מרגיש שאני רוצה, אני לא קיים. אבל זה נכון מה שאתה אומר, עצם זה שאני רוצה, עצם זה שיש רצון, משמע שיש קיום. כך נכון לומר.
כי לא המחשבה היא עושה את הקיום, אלא הרצון עושה את הקיום. אבל איך אני יודע שאני רוצה? אני מאמין. לכן זה שאני מאמין, משהו שאני קיים. לכן צדיק באמונתו יחיה. חיים באים מצד האמונה. זה לא דבר צדדי, אני למד אותי. שאלות שקשורות אחת לשנייה ראשונה. שאלה ראשונה, באיזה כלי אפשר להשתמש כדי לצאת מתוך התאוות הבהמיות, מתוך איפה שאנחנו נמצאים? זה לא הדיון. שאלה שנייה. שאלה שנייה, האם זה הסדר הזה של תאוות בהמיות ותאוות אנושיות? זה לא השאלה. זה לא הדיון. כל הדיון היא פה, כל הדיון פה, הוא מה היה נשמה. אפשר לדבר על הרבה דברים אחרים, זה בשיעורים אחרים אפשר. הדיון פה הוא רק דבר אחד, מה היה נשמה? האם רצון או מילוי הרצון? מה דעת הפילוסופים? מה דעת התורה? מה היה נשמה? זה מדובר פה. אין טעם להתפרס לדברים לא לעניין. יוצא שהנפש היא בעצם סוג של חומר, זה רצון. זו השאלה. מה? זו השאלה. שכף. כן. מצד שני, אמרנו שהנפש היא עצם הקיום שלנו. מאיזשהו תחושה או ניסיון שלי, הקיום, עצם הקיום הוא לא חומרי בכלל. זאת אומרת, הוא לא, אין בו את החומריות של הרצון. זה כמו ששאלת, מי יודע שאני רוצה? יש פה משהו שהוא מעל או מעבר או לפני, לא יודע איך, אותו רצון. אז אם הנפש היא רצון, אז מה יש לפני הנפש? כן. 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 ההרגשה או התחושה שלך שהנפש זה לא רצון, או יש משהו לפני הרצון, או אם אני אומר שרצון זה חומר, אז זה נראה לי לא מספיק הירואי שאני רק חומר, או... אז לא ככה, אנחנו רק חומר ביחס לבורא. אומנם, הבריאה בנויה משניים, מהמשכה של יש מי יש מעצמותו, והמשכה של יש מאין מעצמותו. מצד יש מי יש, יש לנו גם צד של אור שממלא אותם, ויש לנו גם צד של יש מאין, החומר של הבריאה, החומר של הנשמה, שזה העצם שלה, זה מבחינת יש מאין. לכן הנשמה היא חומר, היא באמת חומר, לכן היא גם מוגבלת. היא אומנם חומר מאוד מאוד זך, אבל היא חומר, והיא אותה חומר, היא מוגבלת. ולכן הבריאה מצד זה, שהיא לא אור, שהוא לא מוגבל בחוקים, אלא רק בחוק ההתפשטות, אלא חומר שמוגבל בחוק הקבלה, תמיד הבריאה תהיה מקבלת, ולעולם לא תהיה הבורא עצמו שהיא רק משפיעה. מה היא כן יכולה לעשות? לעשות בתוך צורת החומר כוונה של השפעה, שהחומר יקבל צורה של השפעה. אבל היא תמיד תישאר חומר. גם האור הוא חומר? האור לא חומר. האור הוא המשכה של יש מי יש מעצמותו, ואם אני מדבר על היחס של חומר שנקרא רצון לקבל, האור הוא לא חומר. לכן גם האור לא נתפס אף פעם, אלא כל התפיסה שלנו היא דרך נקודת היעדר. ולכן רק החומר יכול להתפס, רק הרצון. וכל מה שאני רוצה לתפוס את האור, הוא רק תפיסה של האור בתוך הרצון. רק מה שיגביל את האור, ייתן לי תפיסה באור. אחרת אני לא אתפוס שום דבר בלי הרצון. לכן כל התפיסה שלי היא דרך החומר. ואין שום דבר מבחינתי, מחוץ למסגרת החומר, אם לא תפסתי אותו בתוך מסגרת החומר. זה לא שהאור לא קיים. הוא קיים, הוא רק לא נתפס. מה שאנחנו אומרים אין אור בלי כלי, הכוונה אין תפיסה באור בלי כלי. כי רק דרך החומר אני יכול לתפוס את האור. ולכן רק חומר יודע,
ואור לא יודע. על הידיעה שמדברת על הגבלה של האור. כי מה זה ידיעה? כניסת האור לכלי. אבל אין דבר כזה ידיעה בלי כלי. כי כל הידיעה, כל התפיסה, היא התפשטות האור בכלי. זאת הידיעה. לכן אין ידיעה בלי רצון. אין ידיעה בלי חומר. לכן כל הידיעה היא רק חומר. אמנם ההבדל הוא בין הפילוסופים ובין התורה לגבי עצם. כמו שאנחנו מסכימים שהרצון זה עצם, אבל אמנם יש דבר שהוא כן נכון, שהרצון, בלי שהוא מקבל מושכלות, הוא לא מתפתח בכלל, ולכן הוא לא בעצם כאילו, אפשר לומר קיים, מבחינת היחס של הבורא לנברא, כי הוא רחוק ממנו, אין לו קיום בכלל. כן. אז השאלה היא בעצם, מה שגילי שואל, אם אני לא מרגיש